יזמים שהיו להם אירועי ביטוח, הם מאוד מיינדד לדבר הזה. הם מדברים איתי והם אומרים לי, אני עכשיו מחפש את הכי טוב, לא אכפת לי שורת המחיר. זה העניין, זאת אומרת, שורת המחיר היא לא הפונקציה הנכונה שאתה צריך להסתכל עליה. בסוף צריך לראות מה הפוליסה נותנת לך. ומי שעבר פעם אירוע ביטוחי, מבין את הניואנס בין להתאים פוליסת ביטוח שבאמת תהיה מאחוריך ביום הדין, לבין איזשהו מסמך שאתה קורא לו ביטוח ואתה לא יודע באמת מה הוא ייתן כשצריך. אנשי המפתח, תוכנית רעיונות אישית עם מובילי ענף הנדל"ן בישראל. והפעם נמצאת איתנו אתי גרינברג גל, יועצת ביטוח וניהול סיכונים, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? כיף לארח אותך, כי אתה יודעת, בדרך כלל אנחנו מארחים תפקידים ואנשים עם טייטלים ידועים, ופה הפעם בחרנו טייטל שלא מכירים האנשים, ויש בזה סקרנות רבה, כי בעצם בהתחדשות עירונית, ניהול סיכונים דרך הביטוח, ומשום מה את אומרת, כל כך ברור שזה צריך להיות שם, וזה לא נמצא. נכון, דווקא התחדשות עירונית, עולם הנדל"ן בכלל, הנושא של ניהול סיכונים הוא מבחינתי קריטי, זאת אומרת אני רואה אותו כמשהו טריוויאלי, ואני כל פעם מופתעת מחדש, שזה לא ברור לאנשים, לכל העוסקים בתחום, זה הרבה פעמים נשמע משהו לא כל כך חשוב, לא כל כך מובן, אולי לא באמת צריך אותו, וזה מפתיע אותי כל פעם מחדש. אז זהו, עורכי דין דיירים, אנחנו יודעים שקיימים, עורכי דין יזמים כנל. עורכי דין ביטוח זה דבר שהוא פחות מוכר, אני הולך תמיד לסוכן ביטוח, אולי חברת ביטוח, אבל עורכי דין לביטוח בתחום ההתחדשות העירונית, זה מושג שהמצאת. לא, האמת שלא המצאתי, יועץ ביטוח זה משהו שקיים כבר שנים בשוק, חברות גדולות לא זזות בלי פונקציה של יועץ ביטוח, זה עוד איזשהו ככה משהו שמשלים את הנושא של סוכן ביטוח, יועצי ביטוח הרבה פעמים הם מחזיקים גם אגף משפטי בחברה של הייעוץ. לגמרי, אבל אני מדבר על התחום ההתחדשות העירונית כעורך דין לתחום, זה פחות, זה יותר נדיר. זה יותר נדיר מהצד של הדיירים, יזמים בדרך כלל מלווים החברות הגדולות ביועצי ביטוח, וכן, ובצד של הדיירים זה לצערי משהו שהוא חסר, וצריך להבין שהוא must, זאת אומרת, עורכי דין חייבים להבין שהם צריכים לעזר ביועץ ביטוח. היינו באמת באירוע של קריסת מרפסת בדיזינגוף, ואז כמובן המבנה באפריל קיבל מבנה מסוכן, קרוב ל-600 מבנים קיבלו בתחילת שנה מבנה מסוכן, ואז את שואלת על הדייר המסכן, שבעצם כשהיום, שפתאום נופלת מרפסת על מסעדה, נזק של מיליונים, מי יחסה? זאת שאלה מאוד טובה, הנושא של הביטוח פה הוא מאוד מאוד מורכב, גם צריך לבחון את השאלה של הקריסה, למה זה קרס. הפוליסות של הדירה ופוליסות של מבנה, הן מגדירות סיכונים מאוד מאוד ספציפיים שהם מכוסים, כמו הקריסה שהייתה אז בבניין בחולון, שעד היום, אגב, אין כיסוי ביטוחי לדבר הזה, קריסות עצמאיות שלא נגרמו כתוצאה ממשהו חיצוני, מגורם חיצוני שרשום בפוליסה כסיכון קבוע, הן לא מכוסות, וגם אם כן, הרבה פעמים מנסים לעשות הקש מנושא של התפוצצות, או משהו כמו שהיה באולמי ורסאי, אם היה צו בית מסוכן שהדיירים לא טיפלו בו, החשש לקיומו של כיסוי ביטוחי הוא מאוד מאוד קלוש, זאת בעיה מאוד קשה. אבל לא מצפים מהאנשים עכשיו להביא מיליונים ועשרות מיליונים, אז מה כן? זאת בעיה. זאת בעיה. לא, חוץ מהמילה זאת בעיה, מה התשובה? כי תראה, בסוף ביטוח הוא אף פעם לא 100%. דייר שמקבל צו בית מסוכן, צריך לעשות כל מה שהוא יכול כדי להסיר את הצו הזה. אנשים לא מבינים את זה, פשוט מורחים את הזמן. כן, אז אולי צריך לעשות יותר הסברה, ואולי צריך להבין שהזמן פה פועל לרעתם, כי ככל שניתן צו ואתה לא מטפל בו, אז הסיכוי שיקרה נזק הוא הרבה יותר גדול, ועדיף לטפל בעבודות כשהן עוד קטנות, ולאסוף כסף מכל הדיירים ולהתחלק בהוצאה הזאת ולהסיר, או לחילופין התחדשות עירונית, זה משהו שאמור לתת מענה לדבר הזה. ולא סתם, בכל הסכם התחדשות עירונית יש היום התייחסות לנושא של מה יקרה אם יוצא צו בית מסוכן במהלך ההמתנה לפרויקט. אתי, הרי בסופו של דבר אנחנו רואים
אני אקרא במרכאות מפלצות, עורכי דין דיירים, שמאים, מפקחים, הם בעצם הופכים להיות משרדים ענקיים, עם מסת עבודה, והנה את עובדת מהבית, קוראת לזה המקדש שלך, שבעצם לבד, ואת אומרת, את חנוכה בעבודה. נכון. אז כן, תראו, יועצי ביטוח, העבודה שלהם, הנגיעה שלהם, אני אומרת את זה בפרויקטים, היא ממש ב2-3 נקודות זמן. אנחנו לא מלווים את הפרויקט כמו עורך דין דיירים, שבעצם נותן מענה 24/7 לשאלות לאורך שנים, עד שהפרויקט באמת קורא מור וגידים ועולה לקרקע, וגם כמובן לאחר מכן. ליועצי ביטוח יש נגיעה בזמנים מאוד מוגדרים, בשלב של ההסכם, בשלב של ליווי בנקאי, ואחר כך בשלב העלייה, לפני העלייה לקרקע. ולכן זה משהו שמאפשר לי לטפל בהרבה מאוד פרויקטים, כל אחד בנקודת הזמן שלו, ועובדים קשה, עובדים מאוד מאוד קשה, יש המון פרויקטים, העבודה היא עבודה קשה לתוך שעות הלילה, נכון, זאת בחירה שלי לעבוד לבד, לעשות את העבודה, יש לי עזרה באדמיניסטרציה, בדברים כאלה, אבל בפן המקצועי זה אני, ואני חושבת שמי שאוהב את העבודה שלו, ובאמת עושה את זה מתוך רצון אמיתי, ומתוך תחושת שליחות, אז אני לא רואה בזה עבודה, אבל כן, צריך להיות מאוד חרוצים, ולאהוב את מה שאתה עושה, ולעבוד קשה. ואת בעצם בפריסה ארצית, מאילת ועד הקריות. נכון, יש לי פרויקטים ממתחמים גדולים באילת, ועד גם צפונה מהקריות, נוף גליל, ודברים יותר צפוניים, כן, התחדשות עירונית היום היא בכל מקום, פרויקטים בכל רחבי הארץ, אני כבר, המערכת שלי מונה כמעט עוד מעט נושקת ל1,000 פרויקטים, כן, לגמרי. וואו, אדם אחד בודד על 1,000 פרויקטים, סחטה. כן. יפה, אבל בעצם, באמת מה ההמלצה שלך למי שיכול לעבוד עצמאי לבד? את חושבת שלא צריך לנפח את המשרדים? תראה, זו שאלה של בחירה בסוף. יש איזשהו break even כזה, כמה אתה מגדיל את עצמך בסוף וחוזר עם אותו דבר הביתה, וכמה אתה שומר על איזשהו צביון ככה יותר בוטיקי ויותר קטן. אני בחרתי להישאר במקום הזה, גם צריך להבין שבעולם של הייעוץ ביטוח, מאוד קשה להכשיר עובדים, זה משהו שלוקח שנים להבין וללמוד את התחום. אני בינתיים מאוד אוהבת את האופן עבודה הזה, שזה אני מול הלקוחות, אני זאת שנותנת את השירות, אין לי עובדים זוטרים או משהו כזה, זה גם מאוד חשוב, בסוף זה הפנים שלי, אנשים מדברים איתי באופן אישי, לכולם יש את הנייד שלי, מקבלים מענה ממני, זה דבר אליי באופן אישי, זה הרבה יותר מדבר לעבוד בצורה הזאת. מה באמת, איך הילדות שלך? מה רצית להיות? איך זה התפתח? כן, טוב, ילדות רגילה. איפה? בנתניה. יש לי עוד 2 אחים. הקטע של הלימודים זה היה משהו שהוא תמיד היה obvious ומאוד ברור. אבא שלי בכלל מגיע מתחום היהלומים. היה יהלומן. ההורים שלי חיו בהודו כמה שנים. גם את? ניהלו שם, לא, אני הייתי בתקופת הצבא, וככה נשארנו פה. אבא שלי נסע שם לנהל מפעל מאוד גדול, ומשפטים זה משהו שתמיד ידעתי שאני אעשה, זאת אומרת, תמיד זה היה בראש ללמוד משפטים, זה בסוף באמת מה שעשיתי, עסקתי בתחום עריכת הדין, נושא של נזיקין, מקרקעין גם, ואיכשהו התגלגלתי לתחום הזה של הייעוץ ביטוח, אבל עוד פעם, אני עדיין בכובע של העורך הדין, אני עדיין בפן המשפטי כל הזמן. אבל איך הניצוץ הזה הגיע להיות מעורך הדין ליועצת ביטוח בתחום, כלומר, הרוב הולכים למסלולים אחרים. נכון, אז התחום הזה של הייעוץ ביטוח זה משהו שככה נקרא בדרכי, כן, הגעתי אליו ממש במקרה, ואגב, הייתה לי גם הזדמנות ככה במהלך הדרך לצאת ממנו ולחזור עוד פעם להיות עורך הדין ובתי משפט ותיקים ולקוחות. ותיקין. וכן, ובחרתי שלא, זאת אומרת, היה לי ברור, מרגע שהגעתי לעולם הזה של הייעוץ ביטוח, הרגשתי שזה המקום הנכון שלי, בהתחלה עוד היה חסר לי האדרנלין של הבתי משפט, וללכת עם המזוודות והתיקים והלקוחות, אבל מהר מאוד הבנתי שזה המקום שלי, זה נישה מאוד מאוד ייחודית,
מאוד מעניינת, אתה באמת מכיר דברים ככה מהפן העסקי יותר, מהפן של ניהול כספים, מהפן של הביטוח, זה באמת משהו שהוא גורם לך בעצם להבין את כל הפעילות של העסק, לא רק משהו נקודתי, וזה משהו שבחרתי באמת כן להמשיך בו. ונתקלתי כבר בצורך להוכיח את עצמך מעבר לפוליסה, כלומר שקרה נזק רציני מאוד? כן, יש נזקים בעולמות הביטוח, סיפור שקרה? נזקים. לא חייב שמות, אבל כאילו מה קרה למשל? כן, תשמע, למשל בפרויקטים של, דווקא בעולמות של חיזוק, בפרויקטים של חיזוק, שהם הפרויקטים המאוד מסוכנים, יש שם המון נזקים, גם לגוף, התקשרו אליי דיירים שבא אליהם אורח ונפגע כתוצאה מהכניסה, מהבית, משהו נפל עליו, נתקל במשהו, כל מיני דברים, ואז פתאום עולה השאלה, רגע, מה עם הביטוח? ואתה מגיע לפרויקט ומתחילים לשאול את השאלות, ואתה אפילו שואל, רגע, תראה לי את הפוליסה, ועורך הדין לא יודע להגיד בכלל, לא ראה פוליסה, לא ביקש לראות פוליסה, ואתה מתחיל לעשות פה איזושהי עבודת מחקר מעמיקה, מה ביקשו, מה יש, מה מכוסה, איפה הדיירים בתמונה. כן, זה דברים שאתה פתאום ככה תופסים את הראש ואומרים, רגע, אז בפרויקט אחד בסדר, הייתה פוליסה, בפרויקט השני הדיירים לא היו בתמונה, ואז הדייר מבין שיכול להיות שאותו אורח בלית ברירה צריך לתבוע אותו על הנזק הזה, ולא בדיוק יודעים להגיד מה קורה עם הדיירים מבוטחים, לא מבוטחים. יש כמובן את כל הנושא של הקריסות שהיו, ופתאום בולען באמצע הבניין, וצריך לפתוח את הפוליסה, ויש לי פרויקט שהבניין ליד, פתאום התערערו היסודות שלו, וצריך לראות זה כיסוי מאוד מאוד ספציפי בפוליסה, שצריך להקדיש לו גבול אחריות ייחודי לדבר הזה, ואז אתה פותח את הפוליסה, וצריך לראות שבאמת דאגת שגבול האחריות יהיה מספיק, כי אם לא, הפוליסה ממתה את עצמה מאוד מהר, זאת אומרת, זה באמת דברים הרבה מאוד סיכונים שאתה צריך לדעת להערך עליהם מראש. ואז זה נשמע טבעי, כי כל אחד בענף הבנייה יודע שהוא נקלע למצבים, ויודע גם שהוא צריך לבטח את עצמו. אז למה זה לא כל כך טבעי בהתחדשות העירונית? למה זה לא קורה באופן אוטומטי? כי אגב, זה גם משהו שאני שומעת הרבה פעמים מיזמים, שאומרים לי, רגע, למה אני צריך בכלל פה את הייעוץ ביטוח של הדיירים? אני הרסתי את הבניין, יש לי קרקע ריקה, אני בונה בניין, מה זה שונה מהבניין שבניתי אתמול בלי דיירים, ומהבניין שאני בונה עכשיו בפרויקט התחדשות? אז בעצם צריך להבין את כל הקונטקסט. יש פה, קודם כל יש פה דיירים, שנתנו לך את הבית שלהם, ואתה לא יכול עכשיו לנהל את הסיכון על חשבון הגב שלהם. זאת אומרת, אתה צריך להיות מאוד שקול בניהול הסיכונים שלך. אם בפרויקט רגיל, שאתה בונה מאפס, בלי דיירים, בלי התחדשות עירונית, אתה לוקח סיכונים, אתה לוקח את הסיכונים עליך. אבל כשיש לך דיירים שהולכים איתך כתף מול כתף, במסע הזה של ההתחדשות העירונית, אתה חייב להיות מאוד שקול ונהל את הסיכון שלך בצורה מאוד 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 מחושבת, ולא לקחת סיכונים על הגב של הדיירים, ולדעת שאם קורה פה נזק, אתה מחויב אליהם קודם כל. זאת אומרת, הם לא יכולים לחכות לך עכשיו, שאולי תחשוב איך אתה מביא את הכסף מהבית, לתקן את הנזקים, ואולי עכשיו הפרויקט ייקח יותר שנים, כפול שנים, לא, הדיירים האלה מסתמכים עליך באופן מלא, אתה חייב לקיים את האמון שלך מולם, ולתת להם את התוצר הסופי, והביטוח זה אחד מהכלים לעשות את זה. ועוד דבר שצריך להבין שבעולם ההתחדשות העירונית, אנחנו פתאום נמצאים בעולם של סיכונים שלא הכרנו קודם, אנחנו יכולים להרוס בית שמצידו אנחנו מוקפים בבניינים אחרים, מוקפים פתאום בגן ילדים, יש לי פרויקטים ששני בניינים בקיר אפס, אחד אתה הורס והשני צריך להישאר שלם ללא פגע, והדיירים שם נשארים לגור, ואתה בונה לידם עכשיו 2 ו3, ואני יכולה להגיד לך שהיה לי פרויקטים ברחוב הירקון, שהרסו את הבניין בקיר אפס, אני והעורך הדין לא ישנו בלילה, חיכינו שיגיע הבוקר ויגידו לנו שההריסה התבצעה כמו שצריך, ולא קרה נזק, למרות שהיה ביטוח, ולמרות זה באמת עולם מאוד מאוד מסוכן, ההתחדשות העירונית הביאה לנו סיכונים ב-level מאוד מאוד גבוה. וזה לא משהו פשוט, כלומר גם ההשתתפות העצמית היא לא מעטה, ובסוף צריך הסכמה גם של הדייר, אבל כמובן גם של היזם, כי מבחינתו זו הוצאה נוספת. זה לאו דווקא הוצאה נוספת, זאת אומרת, ביטוח תמיד יהיה, אי אפשר לעשות פרויקט בישראל בלי ביטוח, לא תקבל ליווי בנקאי, אף יזם לא יעשה פרויקט בלי ביטוח, יש עניין של חיי אדם. אבל נדבר על ביטוח דיירים. נכון, אבל גם ההוספה של הדיירים היא, עוד פעם,
הרבה פעמים אומרים לי כמה זה יעלה לי, זה לא תמיד כמה זה יעלה לי, הנושא הזה של לדייק את הכיסוי הביטוחי, להוסיף אליו את הדיירים, לתת את ההגנה הנדרשת לדיירים, זה לאו דווקא פונקציה של כסף, זה הרבה פעמים לדעת לבקש את זה, חברת הביטוח לא תמיד תיקח על זה יותר כסף, אבל אם לא תבקש, אף אחד לא ינדב לך את הדבר הזה. אבל מה שאמרת בעצם, כמו שאמרת, אף פרויקט לא יקבל ליווי בנקאי בלי ביטוח, אז הביטוח שמקבלים הוא לא קשור לנזקים הללו? כן, הוא כן, אבל לפעמים הוא יכול להיות ברובד מאוד מאוד בסיסי, מאוד מאוד בסיסי, אתה לוקח פוליסת מדף שהיא לא תמיד מותאמת לפרויקט שלך, כמו שאמרתי קודם, אם יש לי בניין בקיר אפס, אז אני ארצה שהסיכונים לבניין השני, ולרעד והחלשת משען של בניין סמוך, אני ארצה שהם יהיו בסכום מאוד מאוד גבוה, ולכן הייעוץ הוא בעצם הנושא של ההתאמה, התפירה של החליפה הביטוחית לפרויקט הספציפי הזה, ושם הרבה פעמים אנשים נכשלים, וכמובן הדאגה לאינטרסים של הדיירים, אני רוצה לדעת שהדיירים מבוטחים בפוליסה באופן מלא, שחברת הביטוח לא יכולה לחזור אליהם בתביעות, שהם לא נוסעים בהשתתפויות עצמיות, יש פה דיוק מאוד מאוד חשוב לטובת הדיירים, וגם אולי אנחנו לא מסתפקים רק בפוליסה הבסיסית, יש גם פוליסות נוספות שאנחנו רוצים לקבל אותם, והרבה פעמים יזמים חושבים שאולי הם יחסכו פה עוד 10,000 שקל, ושם עוד 10,000 שקל, והם כאילו ניצחו את המערכת, אבל לא, אבל אתה בעצם, אתה בגול עצמי פה, כי בנזק הראשון זה יתגלגל אליך בחזרה, ואני רוצה להיות במקום הזה שיזם מתחיל את הפרויקט, עם החליפה הביטוחית הנכונה והמתאימה. מה למשל הביטוח הכי מורכב שעשית? בעצם הפרויקטים של השימור, היום הפרויקטים שמשלבים גם אלמנטים של שימור, הם פרויקטים מאוד מורכבים, חברות ביטוח לא אוהבות לבטח אותם, לפעמים צריך ממש ככה לקופף את ידה של חברת הביטוח כדי לקבל כיסוי, לפעמים צריך לפנות לחול, זה דברים מאוד מאוד מורכבים, זה יכול לקחת גם חודשים עד שתהיה לנו פוליסת ביטוח, יזמים חושבים שביטוח זה משהו ששבוע, שבועיים לפני הפרויקט אני אפנה, אני אקבל כמה הצעות, אני אשווה ביניהם והנה אני מתחיל, זה לא המצב היום בשנים האחרונות, זה יכול לקחת חודשים וכבר יש יותר וכולם בלחץ ורוצים להתחיל והזמן שווה כסף ולא יכולים להתחיל פרויקטים, זה מורכבות מאוד מאוד גדולה ולא תמיד חברות ביטוח מוכנות בכלל לבטח וצריך להביא אותם לשטח. וזאת באמת השאלה, חברות הביטוח הרי ספגו מכה קשה מאז 7 באוקטובר ובכלל בישראל וגם בעקבות מצבה בעולם וכיוצא בזה וההתייקרויות, והרבה חברות ביטוח צריכות משנה בחברות עולמיות והיום פחות, יותר קשה. היום החברות ביטוח מחול שנתנות את הגיבוי לביטוחי משנה בכלל מחפשות לצאת מהשוק הישראלי, יש לנו בעיה של תביעות שיבוב של המוסד לביטוח לאומי, שאתה מפצה עובד על תאונת עבודה שקרתה לו, ואז פתאום חולף זמן, והביטוח לאומי חוזר עליך ורוצה בחזרה את כל הכספים שהוא שילם לעובד, זה משהו שהחברות בחול לא מכירות, זה לא קיים בחול, וזה התמודדות מאוד מאוד קשה, בעצם אתה מבין ששילמת לעובד, אבל זה לא סוף סיפור, אתה אחר כך חוזר ומשלם עוד פעם את תביעות השיבוב, והדבר הזה גרם לחברות הביטוח מחול לצאת מהשוק בישראל, ועם כל ההקשחה וכל הנושא של הנזקי טבע בעולם, וכל מה ששוק הביטוח העולמי עובר, זה גרם לזה שפחות ופחות חברות ביטוח רוצות להימצא בשוק הזה של עולם העבודות הקבלניות, ובאמת זה גרם להקשחת תנאים ולעליית תעריפים ולעליית סכומי השתתפויות עצמיות, השוק היום מאוד מאוד קשה. אז איך כל זה בא לידי ביטוי בצורך לעשות את הפוליסה האידיאלית? אז אתה הולך בין הטיפות, עדיין יש לך את הזכות לבחור, את הברירת מחדל, עדיין יש פרמטרים שבהם אתה יכול לבצע בחירה מול חברת הביטוח, לבקש סכומים יותר גבוהים, אתה באמת צריך לעשות את האפיון הזה, נכון שיכול להיות שהסכומים שתשלם הם גבוהים, אבל הם היו גבוהים בכל מקרה, ובסוף אם אתה משלם כל כך הרבה כסף על פוליסה, אתה רוצה שביום הדין היא גם תיתן את התמורה, היא תהיה שווה את הנייר שעליו היא כתובה, והיא לא תהיה סתם איזושהי אות מתה, ולכן אתה חייב את האפיון הזה, הנכון. השינוי הוא באמת פסיכולוגי בין הרגע שלפני אירוע ואחרי אירוע, כי כל עוד לא קורה אירוע, אז את בשגרה, ואז את גם לא חושבת שיקרה. ברגע שקורה, העולם קורס. נכון, אבל אז אתה רוצה שחברת הביטוח תעמוד מאחוריך, ואגב, אני רואה את זה אצל יזמים.
יזמים שהיו להם אירועי ביטוח, הם מאוד מיינדד לדבר הזה. הם מדברים איתי והם אומרים לי, אני עכשיו מחפש את הכי טוב, לא אכפת לי שורת המחיר. וזה באמת, זה העניין. זאת אומרת, שורת המחיר היא לא הפונקציה הנכונה שאתה צריך להסתכל עליה. בסוף צריך לראות מה הפוליסה נותנת לך. ומי שעבר פעם אירוע ביטוחי, מבין את הניואנס בין להתאים פוליסת ביטוח שבאמת תהיה מאחוריך ביום הדין, לבין איזשהו מסמך שאתה קורא לו ביטוח, ואתה לא יודע באמת מה הוא ייתן כשצריך. טיפים? תראה, קודם כל בעולם ההתחדשות העירונית, אני חושבת באמת הכי חשוב לעורכי דין, לא לוותר על הפונקציה הזו שנקראת ייעוץ ביטוח, זה סופר קריטי. לעורכי דין דיירים. לעורכי דין דיירים, כן, לדעת שאתם חייבים את הליווי הזה לטובת הדיירים, אתם צריכים את הפרופסיה המקצועית, לשקט הנפשי שלכם, בסוף זה משהו שהוא קריטי, אני מקבלת היום אנחנו נמצאים במצב שהרבה פרויקטים שנחתמו לפני שנים עולים לקרקע, אני מקבלת הסכמים לקרוא, אני אומרת, קודם כל תראו לי מה כתבתם בסעיף של הביטוח, אני באמת, אין לי אפילו מרחב פעולה, ואני מקבלת פוליסות ביטוח לבדיקה, ויש בהם כל כך הרבה, ככה, באמת, הדגלים האדומים ישר קופצים לי, קחו את הגורם המקצועי, איזשהו יועץ ביטוח שייתן לכם את הבקאפ הזה, את העין המקצועית שמסתכלת על דברים, לדעת שהזכויות של הדיירים נשמרות, זה באמת, זה שמיים וארץ. מדברים כרגע על הפחתת תמורות, על מצב כלכלי שונה, על הרבה יותר קושי בעצם לממן פרויקטים, כל זה בא לידי ביטוי גם להגיד יהיה בסדר, המשפט הישראלי הידוע. נכון, אבל בסוף ביטוח זה מה שיכול לעשות את ההבדל בין פרויקט שיסתיים ויגיע למצב הסופי שלו בדרך הטובה, לבין פרויקט שעלול להיתקע. אף יזם לא רוצה למצוא את עצמו תקוע בפרויקט שנים, בגלל שאין לו מאיפה לממן את הנזקים. אז אם המצב גם ככה קשה, ואתה מסתכן כל כך הרבה, ומשקיע כל כך הרבה כסף, לפחות את הביטוח תעשה בצורה נכונה, כי זה באמת אחד הבטוחות של הפרויקט. גם ליזמים, קודם כל ליזם, הוא זה שנמצא פה בסיכון הגבוה, הוא זה שמשקיע את הכספים, תהיה על הצד הבטוח בנקודה הזאת. ושוב, אני חוזר לנקודה שיזם, הרי יש לו את חברת הביטוח שלו, ויש לו את סוכן הביטוח שלו, והוא עובד איתם. אז איפה ההבדל? ההבדל שאני פוגשת לפעמים יזמים, שיש להם את הסוכן ביטוח, שהוא זה שעושה להם את הביטוח של הרכב, ואת הביטוח בריאות, ואת הביטוח לילדים, אבל בעולם הבנייה והעבודות, קחו את איש המקצוע, לקחתם סוכן ביטוח, זה בסדר, מצוין, אבל קחו את סוכן ביטוח, שהוא מבין בעולם העבודות, צריך להבין בדבר הזה, לא כל פוליסת מדף, שמחר לך סוכן ביטוח, היא באמת תתאים לפרויקט שלך, אתה חייב לאפיין בסוף, זה הבדל בין משהו שייתן מענה ביום הדין, לשלא ייתן מענה. אז כבר השקעת את הכסף, תעשה את זה בצורה נכונה. וכעורכת דין את רואה באמת שהתמורות מהביטוח באמת מתקבלות באופן מלא, כלומר, או שצריך גם לעשות את כישרון כדי להשיג את מה שצריך, לפעמים על דקויות. זה לא סוד שחברת ביטוח אוהבת לדחות, זאת אומרת, אני לא ראיתי את חברת ביטוח ששואלת איפה חותמים על הצ'ק, בסדר? זה נכון שחברת ביטוח תמיד תהיה לה את האינטרס לדחות את התביעה ולחפש איפה לא, אבל אנחנו באים בעצם, והמטרה של יועצי ביטוח זה לנסות לגרום לחברת הביטוח להגיד איך כן לשלם את הסכום, זאת אומרת, איך אנחנו גורמים לחברת הביטוח לחסות את הנזקים כמה שיותר, לתת את המעטפת הרחבה ביותר, ובטח יש הבדל בסוף, אז צריך לעזר בפונקציות האלה. שזה סיפור מרגש מדייר שקיבל את התמורה מהביטוח? תשמע, אני יכולה להגיד לך דווקא מיזמים, שלפעמים אני ממש מרגישה שאני איזשהו סוג של מלחמת חורמה, ואני מתעקשת, ועוד פעם מחזירה את הפוליסה, ועוד פעם מתקנת, ועוד פעם אומרת להם, ומסבירה להם, ואומרת, תקשיבו, זה חשוב לתקנו, ובסוף, אחרי כל הדבר הזה, ואולי אפילו הפרויקט יתעכב קצת, ודחו את ההריסה והכל, ואז היזם מתקשר אליי, ואומר לי, את יודעת מה? אני כל כך מעריך את מה שעשית, אני מרגיש עכשיו הרבה יותר בטוח להתחיל את הפרויקט הזה, מאשר שהייתי לפני כן, כי אני יודע שבאמת התעקשת דברים שאני לא הייתי מודע להם אפילו, אבל זה באמת, כנראה שזאת הדרך. מבחינה מקצועית, מתי את הכי מאושרת? כשאני יודעת שככה עוד פרויקט
יוצא לדרך והוא בטוח, זה באמת זה הביטחון של הדיירים, אני רואה את זה, אני רואה את הדיירים ואת הנציגויות שמדברות איתי, שמבינות את התהליך, שמבינות את האינפוט הזה, את התועלת בייעוץ, ואני יודעת שעוד פרויקט נחתם, ובפן של הביטוח באמת הם יכולים להיות רגועים, זה מאוד עוזר לי, וגם פרויקטים שפונים אליי לפני העלייה לקרקע, מאוד בלחץ, שלא הייתי יועצת בשלב ההסכם, ואני רואה את הפוליסה ואני אומרת, חבר'ה, זה לא הכיוון, בואו, יש הרבה עבודה, ושאנחנו מסיימים את התהליך, והפוליסה היא באמת באמת נכונה ומותאמת, אני באמת הולכת לישון עם חיוך, כי אני יודעת שעשיתי פה משהו שיש לו ערך מאוד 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 משמעותי, לפרויקט, ליזם, לדיירים, לכולם. אז שוב, אני מסתכל בעצם על המודל הבסיסי הרגיל, אנחנו בעצם לוקחים עורך דין דיירים, עושים מכרז יזמים, בוחרים שמאי, בוחרים מפקח, אבל לעולם באמת בבסיס לא שמעתי שאומרים איפה היועץ ביטוח, ופה השינוי צריך להיות. נכון, נכון, אני כן יכולה להגיד לך שיש משרדים שלא זזים היום בלי זה, זאת אומרת זה לקח זמן, זה עבודה קשה, זה לחנך שוק מה שנקרא, זה להעלות את המודעות לדבר הזה, אבל כן, משרדים שעובדים איתי, עם יועצי ביטוח אחרים בשוטף, זה כבר בסיסטם, זה בסיסטם, אתה לא זז בלי יועץ ביטוח, כי אתה מבין שאתה חייב את הגוף המקצועי הזה, אתה חייב את הבן אדם המקצועי, שייתן לך את הליווי בעולם הזה, של האותיות הקטנות, של הכוכביות, של המושגים, של לקרוא, לפעמים אומרים לי, קחי ממני את הסינית הזאת, תחזירי לי את זה עם אבי שלך, שאומר שזה בסדר, אז מי שזה בסיסטם שלו, הוא לא זז בלי זה, יש עדיין המון משרדים שלצערי לא הפנימו את הדבר הזה, וחבל, כי זה חשיפה לכולם, גם לדיירים, גם לעורך דין עצמו, שבעצם לוקח על עצמו אחריות להתמודד עם משהו, שהוא לא מבין בו, הוא לא באמת יודע איך לתקוף את הנושא הזה, זה חייב להיות בסיסטם, אגב, גם מנהלות שהתחדשות עירונית, יש מנהלות שכן, שעובדות איתי קבוע, ופתאום הבינו שיש פה דבר כזה, ועושות מכרז ליועצי ביטוח, בדיוק כמו שעושים את הכוכב נולד הזה לעורכי דין, עושים גם ליועצי ביטוח. ויש מנהלות שעדיין לא, יש עוד עבודה לעשות פה. אז איפה האופוריה תהיה? כשכל פרויקט יהיה ככה באמת בילדין, מפקח, יועץ מס, שמאי, עורך דין ויועץ ביטוח. זה הכרחי. זה משהו כשזה יהיה בסיסטם אני אהיה רגוע. אז זה נאמר אמן. אמן.